היום נעסוק בדרכי מסירה. כשמישהו אומר משהו, או כשמשהו נכתב ואנו רוצים למסור את הדברים שנאמרים או שנכתבו, נוכל להשתמש באחת משלוש הדרכים. האחת דיבור ישיר, השנייה דיבור עקיף, והשלישית הסגר. אז בואו נלמד מה זה אומר. מהו דיבור ישיר? אנו מוסרים את התכנים שנאמרו, ממש מילה במילה במדויק. למשל, מישהו אמר, אני רוצה לבוא אליך. המידע נכתב בגוף שבו נאמרו התכנים. כלומר, אם מישהו אמר, אני אבוא אליך, זה יהיה כתוב, אני אליך. כלומר, גוף ראשון אני, אליך שני. אם מישהו אמר משהו בגוף שלישי, זה מה שיהיה כתוב. מישהו אמר, הילדים נפגשים היום אחר הצהריים. הילדים נפגשים היום, זה גוף שלישי. אז בואו נבין, דיבור ישיר, זו מילה במילה כמו שהדברים נאמרו, זה מפוסק באמצעות נקודתיים ומרכאות. הדברים שנאמרו בתוך מרכאות. מהו דיבור עקיף? דיבור עקיף, כאן אנו מוסרים את התכנים שנמסרו, שנאמרו או נכתבו, אבל לא מילה במילה. מישהו אמר ש, כלומר, כל המידע יהיה כתוב רק בגוף שלישי. מישהו אמר שהם יבואו אליהם. כלומר, אנו מוסרים את הדברים, לא כאילו אנחנו הדוברים, אלא אנחנו מוסרים מה שהוא אמר, או הם אמרו, או משהו שמישהו כתב. כאן מבחינת הפיסוק יש נקודה בסוף משפט. ש, או מילה אחרת כמו כי, מישהו אמר כי, מישהו אמר ש, ונקודה בסוף משפט. הדרך השלישית היא הסגר. כלומר, נשתמש במילים מסוימות כדי למסור את התכנים בשם אומרם. למשל, לטענת המורה, פסיק. אני תלמיד חרוץ. לטענת המורה, זה הסגר. אני תלמיד חרוץ, זה משהו שהוא אמר. לדעת העיתונאי, המחלה תמשיך להתקיים בעתיד. לדעת העיתונאי, מחלת הקורונה תמשיך להתקיים, כלומר לדעת העיתונאי אני מוסרת את הדברים שהוא חושב או אומר. מילה נוספת שעוזרת ליצירת הסגר היא המילה לפי, ועוד אחת היא לדברי. כלומר, מילות הסגר שמסייעות להעביר תכנים בשם אומרם, לטענת, לפי, על פי, לדברי, לדעת. רוב הדברים בדרך כלל יהיו בגוף שלישי. ברור שרצוי אחרי ההסגר לשים פסיק, ונקודה בסוף משפט. נסכם. 3 דרכי מסירה, דיבור ישיר, דיבור עקיף והסגר.